כדי שבסופו של דבר אני לא ארגיש רע, נגיד. זה אני לא רוצה... רק כדי לא להרגיש רע, אתה עושה את הכל, או רק כדי להרגיש טוב, או לא יודע מה. זה לא שיש דברים שאתה יכול לעשות, דברים שאתה לא יכול לעשות. יש דברים שאתה חושב שאתה לא יכול לעשות, כמו לעבור דרך קיר. יש דברים שאתה חושב שאתה יכול לעשות, כמו לדוגמה לשתות כוס מים. נכון, נכון. מאוד יכול להיות. אני טועה בשניהם. ששניהם אולי אתה יכול, או שניהם אתה לא יכול. רק נדמה לך שפה אתה יכול. יכול להיות שבשנייה אחת אפשר לגרום לך להפסיק להיות יכול. יכול להיות שבשנייה אחת אתה יכול להתחיל להיות יכול לעבור דרך קיר אותה, כי אתה לא יודע איך. נכון. אל תגיד יכול, לא יכול. תגיד נראה לי שאני יכול, נראה לי שאני לא יכול. ואתה לא באמת יודע מה אתה יכול ולא יכול באופן אובייקטיבי. אוקיי, אז מה אתה רוצה בעצם? אתה יכול לדייק את זה אם אתה רוצה, אבל מה שאני רוצה זה לא לפחד. כלומר, מה... בשביל? לא לסבול, להכיר את עצמי. אז מה אתה רוצה? מעבר לחוויה. מה אתה רוצה? לא לפחד, לא לסבול, או להכיר את עצמך מעבר לחוויה? זה לא אותו דבר. זה אותו דבר? תמצא אותך דבר, אז מה הסברת לי? אני כאילו חושב... לא, תתרכז, תתרכז. מה אתה רוצה? וכשאתה יושב על הספסל, תשאל את עצמך, מה אני רוצה? ומה אני באמת רוצה? וכל פעם שאיפה שלך, כן, כן, אני רוצה... ששאלתי את עצמי, מה שעולה זה משהו אחר. זה מה שעולה לי. אני יושב על הספסל, שואל את עצמי, מה אני רוצה, מה שעולה לי, משהו אחר. משהו אחר ממה? מזה, מהמציאות. משהו אחר מהמציאות הזאת. מציאות אחרת, תוכן כלשהו. אבל אם יביאו לך מציאות אחרת, אתה גם תרצה מציאות אחרת, לא? לא. לא בהכרח, לא אולי. כל הרגע הוא מציאות אחרת. תראה, תקשיב, אתה חושב שאתה יכול לקבל משהו שהוא לא חלק מהמציאות? לא. אם תקבל אותו, הוא חלק מהמציאות, נכון? תבין אותי שאם תקבל אותו, אז זה מחויב שהוא חלק מהמציאות. כי קיבלת אותו, אז הוא חלק מהמציאות. אז מה אתה רוצה? משהו שהוא לא חלק מהמציאות? אני רוצה את היאנג, את היש. מה? את האופציה השנייה. אם אני באפס, אם אני בכלום... דבר איתי בפשוט. לא הבנתי. באופן כללי, מה אתה רוצה? למה כשאתה ביש אתה רוצה את היאנג, כשאתה ביש אתה רוצה את היש? למה? מה אתה רוצה? באופן כללי, אני רוצה שלמות. שלמות? כן, להיות שלם עם זה ועם זה ועם פה ועם שם. למה אתה רוצה להיות שלם? כדי להיות חופשי. אתה רוצה להיות חופשי או רוצה שלמות? להיות חופשי. למה אתה רוצה להיות חופשי? כדי להיות משוחרר. מה זה אומר להיות משוחרר? מה אתה רוצה? זה פשוט להיות משוחרר, אני לא יודע. בסוף אתה תיתן תשובה יותר טובה מכל התשובות המטופשות שאתה נותן לי עד עכשיו. אוקיי, אוקיי. בסוף, בסוף, בסוף. כן, בסוף, היום. נקווה שאני בשבילך, אני מקווה שאני רוח. שתגיד, מה אני רוצה? אוקיי, הבנתי מה אני רוצה. אחר כך אני שאלה מה אתה רוצה את זה. אבל לפחות פעם אחת תגדיר יותר טוב מה אתה רוצה. אני חושב שאולי העניין הוא לרצות את המציאות. לרצות את המציאות. אתה רוצה לרצות את המציאות? כן, אני רוצה לראות ש... תרצה את המציאות. אתה רוצה לרצות את המציאות? כאילו... חשבתי שאתה רוצה דברים אחרים. אני רוצה כאילו לשפוט את המציאות אחרת בנקודות מסוימות. אז תשפוט אותה אחרת. ולמה אתה רוצה לשפוט אותה אחרת? אני לא רואה את זה. ולמה אתה רוצה לשפוט אותה אחרת? כדי לראות את האמת. למה אתה רוצה לראות את האמת? כדי לדעת בוודאות. אני רוצה איזו ודאות מסוימת על מה קורה פה. וסוף לבלגן, לראות... ולמה אתה רוצה לדעות מסוימת וסוף לבלגן? זה להרגיע איזה משהו, איזה משהו מסוים. ולמה אתה רוצה להרגיע את המשהו מסוים? אני חושב שזה בשביל האמת, שזה בשביל האמת. ולמה אתה רוצה את האמת? כדי סוף סוף לנוח, סוף סוף לעצור. ולמה אתה רוצה סוף סוף לנוח? אתה יודע את התשובה? אתה יודע? אני יודע את התשובה שאתה יכול לתת. והתשובה שאתה יכול לתת היא גם שונה מהותית מהתשובות שאתה נותן.
אני לא אומר שהיא תשובה מוחלטת אבסולוטית, אבל היא הרבה יותר קרובה לתשובה מחויבת מאשר התשובות שאתה נותן. כי התשובות שאתה נותן, אני שם לך רגל מפה, אתה נופל. מה אמרת? אתה לא אמרת כלום. אני כאילו לחפש את המחויב, אני מרגיש. אני מחפש את מה כאילו... מה אתה באמת רוצה? זה מה שאני רוצה. זהו. לא רק רוצה, אלא... עזוב אתה רוצה, אני רוצה לדעת, זה חד משמעית נכון, זה ככה, זה חייב... אתה רוצה לדעת מה חד משמעית נכון? כדי שיהיה לי איזה עוגן. סתם, אתה קם בבוקר, למה אתה רוצה עוגן? כי אני כלום, אני כאילו בלי עוגן, בלי... למה אתה רוצה עוגן? בלי עוגן, זה כמו איזה חלום בלהות שהולך מפה לשם וזה משנה צורות ואז זה... זה תלוש וזה זה פשוט מתיש. למה אתה לא רוצה מתיש? למה אני לא רוצה מתיש? מה ההפך של מתיש? אנרגיה. אוקיי, למה אתה רוצה מתיש ולא אנרגיה? למה אתה לא רוצה מתיש? למה אתה רוצה אנרגיה ולא מתיש? הרי זה רק צורה, אתה יכול להגיד, אני רוצה מתיש, אני רוצה לא רוצה מתיש, למה? למה אתה לא רוצה וכן רוצה? אני חושב שבסופו של דבר... מה, מתיש זה רק רע? אני חושב שהמתיש, הוא כאילו, יש לו איזה איום מסוים, שהאיום הזה הוא כאילו אתה תיעלם או משהו כזה. מה היה אפשר שתיעלם? תהיה קיים. תהיה. ולמה אתה רוצה להיות קיים ולא להיעלם? תמיד תשאל את עצמך אם זה מחויב, שאתה מגיע לאיזה רצון, אוקיי, האם יש לו הפך? כן, אז למה אני רוצה אותו ולא את ההפך? אוקיי, אז מההתחלה, מה אתה רוצה? אתה מבין, אז הגעתי שאלה, האם אתה מבין שאנחנו לא יכולים לפתור שום בעיה חוץ מאשר את מה שאתה רוצה? כאילו לא קיימת שום בעיה מלבד רצונך. כן. כאילו אין מה לפתור חוץ מאשר את מה שאתה רוצה. כן. נגיד אתה קם בבוקר ואומר אותו, מה צריך לסדר? תבדוק מה אתה רוצה, אין. באופן אובייקטיבי אין איזה משהו שצריך לסדר אותו. באופן אובייקטיבי אין איזה משהו שצריך לתקן אותו. כאילו, וזה לא משנה כמה הוא יהיה מתוקן, אם אתה רוצה לשנות אותה, אז הוא מקולקל. זה ברור, אתה מבין את זה? אני מבין את זה. כי כל דבר הולך... כאילו, לכן לא משנה מה אנחנו נסובב. זה יגיע לשם. אנחנו מנסים להבין מה אתה רוצה. כן. כי מה שאנחנו מנסים לפתור זה את מה שאתה רוצה. אבל אין איזה בעיה נוספת מלבד מה שאתה רוצה. אם לא תרצה, אין בעיה. נכון. מה אתה מבין? מה שאמרת עכשיו? כן. זה שכל דבר שיש לי איזה בעיה איתו, או יש שם איזשהו רצון, זה מוביל בסופו של דבר לעומק יותר עמוק, שזה הרצון שלי בעצם. כמו שבסופו של דבר... אפשר לפתור בעיה, האם קיימת בעיה? שלא מעורב בה ההתנגדות של הרצון שלך למציאות? לא. אז את אומרת, לכן אני מנסה להסביר לך את החשיבות של השאלה מה אתה רוצה. כן. כי בעצם מה אתה רוצה זה כמו לשאול מה הבעיה, או מה אתה מחפש. נכון. אז בוא נתחיל לשאול מה אתה רוצה, אני עוד לא הבנתי מה אתה רוצה. איפה שעצרנו עכשיו זה להיות קיים ולא להיות לא קיים. לא עצרנו, לא עצרנו. אתה רוצה להיות קיים ולא להיות לא קיים? כן. לא, כי זה לא עצרנו, אתה עצרת. איפה שהגענו? איפה שהגענו? נניח, נניח, אוקיי. לב, מה אתה רוצה אמרנו? להיות קיים, לא להיות לא קיים. למה באמת? כי אז יש שם מישהו שיודע משהו, שם אין אף אחד. ו? ומה אכפת לי? ומה אתה רוצה? לדעת משהו? לדעת. ולמה אתה רוצה לדעת ולא לא לדעת? או במילים אחרות, למה יש לך בעיה? למה מבחינתך לדעת זה פתרון ולא לדעת זה בעיה? כשאתה אומר אני רוצה לדעת, ואני לא רוצה לא לדעת, אתה בעצם אומר זה טוב זה רע, זה פתרון זה בעיה, מפה אני בורח פה טוב לי, למה? למה? אני לא יודע, מה שמעניין זה שאם אני אהיה לא קיים... אתה לא יודע, כל החיים האלה אתה מנהל אותם, אתה לא יודע למה אתה רוצה את זה. אתה קם בבוקר לעבוד ואתה לא יודע למה. בינתיים לא. אה? לא, לא יכול שאני לא יודע. בן אדם קם בבוקר לעבוד. כן. שואלים אותו למה אתה עובד, הוא לא יודע. אתה מקבל איזה מסכורת? לא.
כי הוא, כל מה שהוא עושה, הוא אחר כך ממשיך לעבוד. אולי הוא ממציא את זה, אולי הוא חושב שהוא רוצה... למה? אבל... הוא חושב שהוא רוצה משהו. מה? הוא חושב שהוא רוצה משהו. אתה, הגיוני לך שאתה עושה כל כך הרבה פעולות בלי לדעת, למה? הרי כל הסבל שלך הוא רק בגלל שאתה לא רוצה משהו. יש דרך להסביר את זה. מה? שאני משוגע. זה מספק אותך. אני אומר, זה דרך... זה באת לרופא, נו? זה לא... זה... תקשיב, אם אני אבין שאני משוגע, כאילו באמת, ושאין מאחורי זה כלום, אז... אז אתה כבר לא משוגע. כאילו משוגע מבין את השיגעון של עצמו, אז הוא כבר לא משוגע. כל ההגדרה של המשוגע זה שהוא לא מבין שהוא משוגע. המשוגע שמבין שהוא משוגע הוא לא משוגע. ויש עוד דרך לחשוב לזה. שאני דווקא לא משוגע, שהמציאות משוגע. וגם הפלט. יש פרק בספר, למה אתה משוגע, בכל מקרה גם המציאות משוגעת. אוקיי. אז את הפרק הזה. אתה בכל מקרה משוגע. גם המציאות משוגעת, אז אתה המשוגע. יש לך פרק, כי אתה צריך ליישר קו לפי המציאות, לא פשוט לפי מי שאתה. אתה חלק ממנה, ואם היא משוגעת, אז גם אתה משוגע. אתה בכל מקרה... אוקיי, עכשיו... מי מחליט מה זה חכם, מה זה משוגע? אבל בוא נחזור עוד פעם מההתחלה. מה אתה רוצה? יש ולא אין. יש. נו. לא, באמת האמת, זה מה שאתה רוצה? אני... הנה, דוגמה. עכשיו היה פה יתוש. אהבתי אותו. מה רציתי? משהו. אין ולא יש. היה יש יתוש, אהבתי אותו. אולי... רציתי שיהיה אני... אין יתוש, לא שיהיה יש. אני חושב שהשורש של זה, שאהבת אותו, זה שאתה רוצה יש ולא אין. אבל באותו מידה אתה גם... למה? תגיד, אתה רצית, אתה יש סביר. וזה השורש של זה בסופו של דבר. למה? אז תהיה יש הקיצה. ולא אין הקיצה. אני חושב שבשורש... יש לי שאלה, האם אתה מסכים איתי שכל רצון אתה יכול להגדיר אותו כיש, יכול להגדיר אותו כן? דוגמה, אתה שותה, אתה יכול להגיד, אני מגדיר את זה כ... אני רוצה להיות יש רבוי. כן. אתה יכול להגדיר את זה, אני רוצה להיות אין צמא. זה לא אומר כלום, זה מטופש להגיד אני רוצה יש ולא רוצה אין, כי כל דבר שאתה רוצה, אתה בעצם לא רוצה את ההפך שלו. אתה מסכים איתי? כן. להגיד אני רוצה להיות קיים, זה בעצם להגיד אני רוצה להיות באין לא קיים. כן. כל דבר אתה יכול להגדיר אותו דרך יש ודרך אין. אתה יכול להגיד אני רוצה שיהיה לי שולחן, אתה יכול להגיד אני רוצה שלא יהיה לי שאין לי שולחן. כן. מה הבנת? שאתה יכול ללכת לזה לשני הצדדים, עם הרצון. כלומר, זה בעצם תמיד שני הצדדים, כאילו. יש את הדבר, אין את ההפך שלו. כן. כל דבר. ותמיד שאתה אומר אני רוצה יש משהו, אתה בעצם אומר אני רוצה את האין של ההפך שלו. אז כאילו שאלה של מה אני מסתכל באותו רגע. כן, אבל אז זה לא סתם להגיד זה משחק מילים, אני רוצה יש ולא רוצה אין. אתה גם יכול להגיד, טוב, הבנתי שאני רוצה תמיד שיהיה אין. נכון. גם שאני אוכל, כי אני רוצה שיהיה אין רעב. נכון. אם אני אומר אני רוצה שיש עושר, אני יכול להגיד אני רוצה שאין סבל. נכון, זה בסדר, אז מה אמרת בזה? אתה תמיד רוצה את היש את הדבר, ואתה את ההפך שלו. אבל שאלה, למה? מה אתה רוצה? למה אתה רוצה? מה נסגר איתך? כי... אז בוא נתחיל, כן, כי... יש לי רצון. כי יש לי רצון. לא הבנתי. יש לי רצון. לא הבנתי מה שאומר. יש לך רצון? כן. מה הרצון? שמה? משהו. מה? משהו. לא הבנתי. רוצה משהו, כל פעם משהו. מה אתה רוצה? סתם רוצה משהו. כן, רוצה דברים. הוא רוצה דברים, והדברים האלה הם... תן דוגמה, נגיד. הוא הקיום שלו. הוא רוצה להיות קיים, זה מה שהוא רוצה. הוא רוצה להיות קיים. למה הוא רוצה להיות קיים? לא יודע, הוא רוצה להיות קיים, הוא לא רוצה להיות לא קיים. למה? למה באמת? למה? למה באמת? אגו, אני חושב. מה זה אומר? אגו? לא יודע, תענה אתה. מה זה אומר אגו? עבורי? אתה אמרת אגו, אז תסביר. הוא רוצה לחיות בסרט של עצמו, הוא רוצה בידור. בידור, אני חושב. בידור? כן. מה אתה חושב בידור? כלום. בידור במובן שאני מתכוון. ולמה הוא רוצה בידור ולא רוצה כלום?
משעמם לו. ומה ההפך שמשעמם לו? ההפך שמשעמם לו, חי לו. ולמה הוא רוצה חי לו ולא רוצה משעמם לו? זה אותו דבר, כמו שתי מילים, זה כל הזמן יש ואין, יש ואין, יש ואין, למה הוא רוצה יש ולא. לא נכון, זה אין ויש, אין ויש, אין ויש. לא, זה אותו דבר. הוא רוצה בידור, הוא לא רוצה. טוב, מה הוא רוצה? מה אתה רוצה? סתם אתה רוצה משהו? כי אתה רוצה משהו? אם זה באמת המצב, אז אתה בבעיה חמורה, כי זה לא משנה מה תקבל, אתה תמשיך לרצות. אם באמת זאת האמת. נכון. נכון. זה מה שקורה. מה זה מה שקורה? כל הזמן הוא רוצה משהו. אם עכשיו מביאים לך מיליון דולר, אתה לוקח? כן. אבל אתה יודע מראש, אם יהיה לך, אתה תרצה משהו אחר, אז למה להתאמץ לקחת? אפילו למה להתכופף להרים מהרצפה? אתה יודע שאחרי שתתכופף, אתה תרצה משהו אחר. בשביל מה אתה מתכופף? כי כרגע אני... אם ברור לך שכשתתכופף לרצפה להרים את המיליון דולר, הוא נעלם. אתה מתכופף להרים אותו? אם ברור לי, לא. ואם ברור לך שאתה מרים אותו, הוא מגיע ליד שלך ואז הוא נעלם? לא. אוקיי. עכשיו, למה אתה מרים אותו בשביל המיליון דולר או בשביל התחושה שתהיה לך במיליון דולר? תחושה שתהיה לך במיליון דולר. ואתה יודע שהיא תעלם אחרי שתרים את המיליון דולר, נכון? כי אם יש לך, כי אם אתה באמת חווה שפשוט יש לך רצון וזהו, אז זה בעצם אומר בוודאות שאתה יודע מראש, אני ארים את המיליון דולר, תן לי את התחושה ותעלם. ובשביל מה להתאמץ להרים את המיליון דולר? אני לא יודע את זה בוודאות. מה? כי אני לא יודע את זה בוודאות. כי אתה לא דיברת איתי בתוך חוויה קודם, דיברת חוויה חלקית כזאת. נכון. לא יודע את זה בוודאות. אני חושב שאולי, בכל זאת במיליון דולר, אולי זה לא יעלם. אהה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 ה הוא רואה את כל מיני דברים שאני רוצה, ואני שואל את מה שורש, מה אתה רוצה, מה יש שם בפנים, אז אני אומר אלוהים, כאילו, אני חושב שאולי... מה יש? אלוהים. כן, אולי שם האלוהים נמצא. ההשלכה מאלוהים. אלוהים, האמת, לא משנה, כל ה... כאילו, נמצא את ה... בוא נחזור את זה. הבטחה, הבטחה למשהו. הבטחה למה? אולי הבטחה לגיהנום נצחי. מה הבטחה למה? אתה לא יודע למה, אתה מחפש מה שאתה לא יודע מה הוא. נכון. נכון. נו, אולי יהיה לך סבל נצחי. אולי, בינתיים המוח שלי אומר לי, כדאי לך, יש שם. עוד פעם, כן. אם עכשיו, אתה יודע מה זה הולוגרמה? כן. אם נגיד עכשיו יש לך השתקפות של 100 שקל על הרצפה, כן. אתה יודע איזה השתקפות, אתה מתקוף לא, להרים לא, את זה? לא, לא. אוקיי. עכשיו, מה שונה המרות שלך אחרי התאוות שלך? אין, לא שונה. לרדוף אחרי 100 שקל שקוף. שאתה יודע שכשתתקופף הוא, אתה לא יכול לתפוס אותו. רבי נחמן אמר, התאוות זה כמו, התאוות זה כמו קרן אור שנכנסת לחדר, יש כזה קרן אור שבא לתפוס אותה, לא יכול לתפוס אותה. כן. הוא אומר, היצר הרע דומה, כמי שרץ בן בשוק, הוא רץ עם יד סגורה, והוא אומר, מה אתה רוצה? הנה, יש לי פה, כך. וכולם רצים אחריו, אחרי יד הסגורה, אז כל אחד אומר, תראה, הם רצים אחריו, בוא גם אני רוצה, מה יש לו ביד? אז הוא יוצא החוצה מהשוק, בינתיים הוא רוקן את הבתים עם הצוות שלו, אז הוא אומר, טוב, מה רצית? כך, הוא פותח, אין לו כלום. אתה רץ אחרי כלום. כן. עוד פעם, תראה, אם אתה ברור לך ב-100% שכשתיגע ב-100 שקל, הוא נעלם. או ברור לך אפילו שכשתרים אותו הוא ייעלם. אתה אומר, בשביל מה להרים אותו? מה התכלית שבדבר? נכון. עכשיו, למה אתה מרים אותו? בשביל התחושה. כן. בהנחה שאתה זוכר שאתה מרים אותו בשביל התחושה. אבל גם התחושה... זה רגע, רגע. כן, אבל זה עוד פעם. אם אתה באמת, קודם כל יש פה כמה שלבים. אחד, האם אתה אומר אני רוצה את המאה שקל, או אתה אומר אני רוצה את התחושה שלי מהמאה שקל. שתיים, האם אתה זוכר שהתחושה שיש לך במאה שקל תעלם אחרי שיהיה לך אותו, כי אתה תרצה משהו נוסף. אני מתחיל להבין את זה. אני חושב שהשורש של כל השורשים של למה להרים 100 שקל בכלל... עכשיו, אני לא אומר בכך שזה נכון, אני לא אומר בהנחה שאתה חושב ככה, כי אתה אומר, אתה אמרת, שאתה מבין מה אני רוצה, אני רוצה משהו. אוקיי, אז אם אתה רוצה משהו, סתם משהו,
אז בשביל מה לך להתאמץ למלא את הרצונות? הרי אתה בכל מקרה תמשיך לרצות את המשהו הזה. כאילו אם אתה באמת חווה שאתה פשוט רוצה משהו וזהו, אז למה אתה מתאמץ למלא את הרצונות? כי אני עדיין חושב כנראה שאולי אפשר למצוא את זה, למלא את זה הרצון. את זה, את מה? את זה, את מה? את זה, זה את ה... את המשהו הזה? למצוא את האחדות, את ה... אחדות. כן, את האלוהים, את זה, את האהבה הנצחית, את השמורות. מה אתה רוצה, אהבה נצחית? כן. אוקיי, ולמה אתה רוצה אהבה נצחית? שורש. שורש שחזרת לי לצורה. נכון, נכון. אני רוצה אלוהים, זה צורה, רוצה אהבה נצחית, זה צורה, הכל זה צורה. אבל גם יש זה צורה, יש ואומן. סבבה. לא, אתה קודם אמרת, אני רוצה משהו. נכון. ביחס משהו זה כאילו יותר מהות. זה מה שהרצון רוצה. משהו זה מהות ביחס ל... אני רוצה להיות אלוהים, אני רוצה כסף, אני רוצה אהבה. משהו, משהו זה יותר מהות ביחס למשהו בצורת אהבה, משהו בצורת שנאה, משהו בצורת... הבנתי. עכשיו, אם אתה באמת חושב שאתה פשוט רוצה משהו, אז איך אתה יכול למלא רצון למשהו בצורה? אם אתה חושב שאתה רוצה צורה, אז למה אתה רוצה את הצורה? בוא נתחיל מההתחלה, למרות שגם משהו זה צורה, כי זה ההפך שלו משהו. כן. אז למה אתה רוצה משהו ולא רוצה כלום? אוקיי, מה אתה רוצה? מההתחלה, מה אתה רוצה? משהו. הרצון רוצה משהו. אתה באמת מרגיש שאתה רוצה משהו? כן. איזה משהו אתה רוצה? לא, רגע, לא. אתה באמת מרגיש שאתה רוצה משהו ולא משהו מוגדר? זה כל הזמן מתחלף, אני כבר, זה כבר משגע, זה כאילו... אתה, מה אתה מרגיש? אתה רוצה משהו ולא מוגדר? אז למה אתה מנסה לתפוס דברים מוגדרים? יחסית מוגדר. אז למה אתה מנסה לתפוס דברים מוגדרים? מה זאת אומרת? מביאים לך עכשיו אהבה, אתה לוקח? נותן צ'אנס. אם אתה היית חושב שאתה רוצה שנאה, מביאים לך אהבה, אתה לוקח? לא. לא. כי אתה אומר, אני לא רוצה את זה. נכון. עכשיו אם היית חושב שאתה רוצה תפוחים, מביאים לך שזיפים, אתה לוקח? לא. אם אתה אומר, אני רוצה משהו, משהו. זה כן משהו מוגדר. מה המוגדר? מה המשהו הזה, כן? כאילו אני רואה איזה דואליות בעולם, ואני רוצה צד אחד ולא את הצד השני. יש ולא אין. רוצה, X. לא הבנתי אותך. מה אתה רוצה? רוצה את היש. רוצה את ה... כן ולא לא. את היש ולא אין. אני רוצה את הכן ולא לא. כשאתה אוכל ארוחת צהריים, אתה אומר כי אני רוצה כן ולא לא. לא הבנתי אותך. כן. מה כן? כן, כשאני אוכל ארוחת צהריים, זה כי אני רוצה כן ולא לא. למה אתה רוצה כן ולא לא? כדי להיות. למה אתה רוצה להיות? כי אחרת אני לא, אני לא קיים. למה אתה לא רוצה להיות לא קיים? אני לא יודע. אני לא יודע. זה מה שאנחנו נסים לשלוף. אני לא מבין, אבל הרצון רוצה משהו. הרצון? אתה רוצה משהו. לא יודע, אני לא שולט בזה. יש לי רצון. לא קשור אליך הרצון שלך? אשמח פתחה. אז שיתעסק עם עצמו. מזדהה איתו. הוא יגיד לך, אני רוצה משהו, תגיד לו איך תשיג את זה. אין משהו אחר, שמים אותך מול טלוויזיה, אתה לא רואה כלום. אז זה הפך להיות אתה. אני מזוהה איתו. אז אל תגיד הוא. אבל לא, אם אני יכול להסתכל עליו, זה לא בכך אני. אני מסתכל עליו. אם אתה יכול להסתכל עליו, ולא להזדהות איתו בכלל, וזה בשום שאלה. כשאני יכול, אבל כשאני מזדהה איתו. אתה יכול לא להזדהות איתו בכלל? להגיד זה הוא רוצה? לא. אז זה אתה. אוקיי. כשזה אני, אז זה אני. למה יש? למה אתה יכול להגיע למצב שאתה אומר זה לא אני, זה הוא רוצה? כן. אז מה השאלה? אז תגיד, זה לא אני, זה הוא רוצה, פתרנו את הבעיה. כל פעם שקופץ לך רצון, תגיד, אוקיי, זה הרצון רוצה, לא אני. אוקיי. כאילו, אם הייתי יכול לעשות את זה, אז... אם הייתי יכול לעשות את זה ב-100%, אז זה באמת... לא, אבל אמרת הרצון רוצה. לפעמים
לפעמים... כי אם נגיד יש לך פחד, אתה יכול להגיד, אוקיי, מה זה פחד? פחד זה רצון, אבל זה לא אני רוצה, זה הוא רוצה. אני חושש ב... ומה אתה רוצה? למה אתה מזדהה איתו? מאמין לו. למה אתה מאמין לו? הוא מבטיח משהו מסוים, הוא מפחיד מפני דברים. הוא מבטיח משהו? משהו שאתה רוצה אותו. הוא אומר לי, כדאי לך, כדאי לך, אם... ואתה רוצה את מה שהוא אומר לך? מה אומרים? כן, כן, אם תלך אחרי הרצון, אז... תראה, יש לו שני דברים. יש לו את הצד של כדאי לך, ובמקביל יש את הצד של לא כדאי לך בדיוק. כן, אבל אם לא היה לך רצון בכלל משל עצמך, אז הוא עד מחר יכול להגיד לך, כדאי לך, לא כדאי לך, אם אין לך רצון. נכון. מה זה אומר, כדאי לך או לא כדאי לך, הוא חייב למצוא בתוך אחת הרצון כדי לגרום לו להידבק למה. כדי למכור לי, הוא חייב לדעת מה אני רוצה. אתה חייב לרצות משהו כדי שהוא יכול לנגן לך על הרצון. נכון. אז יש בתוך אחר רצון. אוקיי, כן. אז מה הרצון שבתוכך? פשוט להיות משהו ולא להיות כלום. אבל זאת באמת האמת, אבל זאת באמת האמת, שאתה אוכל צהריים בשביל להיות משהו ולא להיות כלום. כן. זאת באמת האמת. איך זה קשור? איך זה קשור? מה זה לא? מה אתה רוצה? להמשיך לאכול, כדי להמשיך את המשרד. שאתה מסדר את הבית, זה כדי להיות משהו ולא להיות כלום? כן, בסופו של דבר. זה חלק מאסטרטגיה לסדר את הבית, בשביל להיות משהו. אבל גם לא לסדר את הבית, אתה יכול להיות משהו. גם לא תסדר את הבית, זה הופך אותך למשהו, נכון? לא, זה הולך לכיוון של ה... אתה מבין לסדר את הבית? לא. אתה לפעמים מעדיף לא לסדר את הבית? כן. למה? כי למה אתה מעדיף לא לסדר את הבית? כן, אני רוצה. ואתה מרגיש שאתה משהו. אז זאת אומרת, קטע מתעצל, וזה... כן, אני אומר, כאילו, אני מרגיש לסדר את הבית, יצמצם אותי, יכול להיות, באותו נקודה. כן. מה הבנת? שגם הצד השני זה להיות קיים, באיזה מקום. נכון. אז אם שני מובילים אותך להיות משהו, אז למה בסוף אתה רוצה את זה ולא רוצה את זה? משהו, אני חושב שהמשהו עדיף על משהו. למה? בסוד שאלת המפתח. כן. למה משהו עדיף על משהו? זאת השאלה החשובה ביותר. למה אתה רוצה את זה ולא את זה? אם היית אומר אני רוצה משהו ולא אכפת לי מה? לא, אולי זה... אם היית אומר אוקיי, מה אני רוצה משהו? מה אתה רוצה איזה משהו? לא אכפת לי איזה משהו. הייתה לכם בעיה כלשהי? לא. לא, כי תמיד יש משהו. נכון, ואז הייתי מקבל. אתה יכול להגיד, אני מרגיש שאני משהו בזכות שמשעמם לי. אני מרגיש שאני משהו בזכות שמענה לי. אני מרגיש שאני משהו בזכות שאני נהנה. אני מרגיש שאני משהו בזכות שאני סובל. אבל תגיד, איזה משהו? הבנת רגע, הבנת, כן. כדי להרגיש שאתה משהו, כל דבר יכול לגרום לך להרגיש שאתה משהו. כן. השאלה היא זה למה משהו כזה ולא משהו כזה? איזה פרדוקס כאילו, איזה משהו, כי יש, יש נקודה של... יש איזה נקודה של, נגיד שעמום, הזכרת שעמום, נגיד מה אכפת לך להיות שעמם. לא, בהנחה שאתה רוצה משהו, כן. אז כל דבר יכול לגרום לך להרגיש משהו, אתה יכול להרגיש את הקיים מרוב כאב, אתה יכול להרגיש את הקיים מרוב ענן, אז אם אתה מרגיש את הקיים, נכון. אז למה אתה מעדיף להרגיש קיים ככה ולא להרגיש קיים ככה? לפעמים בכאב אתה גם יותר מרגיש את הקיים. אבל בכאב אני בלה-לה-לנד, אני לא מחובר למציאות, אני לא נוכח, אני בחלומות. סליחה? הפוך, כשאתה רעב אתה הרבה יותר מרגיש את המציאות מאשר שאתה סביר. אני לא. אני... זה לא מגיע, זאת האמת. השאלה איך אתה מגדיר מציאות, אבל אני חווה שזה המציאות שאני חווה בכאב. החוויה, תקשיב, מה שמשנה זה העוצמה של החוויה. העוצמה של החוויה, אתה יכול לחוות אותה בסבל ובהנאה. לא
יודע, אני לא יודע מה... בוא נתחיל מההתחלה, מה אתה רוצה? מה אני רוצה? אני רוצה שהרצון שלי יתמלא. שהרצון שלי יתמלא. זה מה שאתה רוצה? כן. מה זאת אומרת? הפוך. משהו אחר. Strike that. אני רוצה לרצות את המציאות. אז תרצה. לא יודע מה אני רוצה. אני פשוט לא יודע. אם אתה לא יודע מה אתה רוצה, גם אין שום בעיה. תקשיב, אם יש בן אדם שהוא נמצא ברכבת, רואים אותו שהוא עצבני, אומרים לו, למה אתה עצבני? אז הוא אומר, כי הרכבת נסע. אבל אם הוא אומר, לאיפה אתה רוצה להגיע? הוא אומר, אני לא יודע. אז הוא אומר, אז אתה יודע שהיא נסע. אולי אתה טוב שלא הייתה לרכבת, כולי אתה צריך להגיע לכיוון ההפוך. אז הוא אומר, כן, אז איך אני יכול להיות שמח? אז אמרו לו, אל תהיה שמח, אבל למה אתה עצוב? זאת אומרת, אם אתה באמת לא יודע מה אתה רוצה, אז אני גם אין לך שום בעיה. אתה מבין מה אמרת עכשיו? כן. מה אמרת? שאם זה נכון, שאני לא יודע מה אני רוצה, אז מה זה משנה? אם אתה קם בבוקר, אוקיי, מה אני רוצה? לא יודע. אוקיי? אז אין שום בעיה. אבל זה לא נכון, כי אני רוצה משהו. אני פשוט לא יודע מה זה. זה לא שאתה לא יודע מה אתה רוצה. אמרת, שאלתי לך, מה אתה רוצה? אמרת, לא יודע מה אני רוצה. תגיד, אני רוצה משהו ואני לא יודע מה הוא. כן, זאת האמת. לא, בסדר, אבל אתה צריך להגדיר את זה מדויק. אוקיי. אז עוד פעם, אז מה אתה רוצה? משהו. משהו? אני רוצה איזה משהו. סתם משהו. יש לי רצון ומשהו, לא יודע מה הוא. לא יודע מה הוא. אתה לא יודע מה הוא? לא. למה אתה רוצה אותו? רגע, אתה באמת לא יודע מה, אין לך אפילו כיוון, רמז, משהו? כי אם אין לך אפילו כיוון, אז למה אתה מעדיף דברים מסוים ולא דברים אחרים? תראה, אני עכשיו במצב שאני לא יודע מה הוא, כי אני מעדיף כל הזמן דברים, אבל אז אני מגלה שזה לא היה נכון, או שהרצון טעה, או שלא היה שם מה שחשבתי שרציתי, או ש... אני לא יודע מה יש שם בסוף, כלומר, אני חושב שאני רואה את זה בכל מיני הולוגרמות נקרא לזה, את מה שאני רוצה, אבל אני לא יודע מה, כאילו מה זה מבטיח. אז למה אתה רץ להשיג דברים שלא יודעים אם אתה רוצה אותם? אני לא. כלומר, אני... אתה לא רצית להשיג שום דבר? חוץ מלאכוב ולשתות, אתה לא משקיע בכלום? לא, אני עדיין רוצה. אני עדיין רוצה משהו, אני פשוט לא יודע מה זה. אז אם אתה לא יודע מה זה, אז למה אתה ממשיך להשקיע? בדברים שאתה לא יודע אם אתה רוצה אותם? כן, ממש זה ייתן לי איזה משהו. איזה משהו, איזה משהו? מה זה המשהו הזה? ואני לא יודע מה זה המשהו הזה. מה זה? מילוי כלשהו. מילוי כלשהו? כן. ולמה אתה רוצה להרגיש מילוי כלשהו? אני לא יודע, אני חושב שזה ייתן לי איזה משהו. ואני לא יודע מה זה הדבר הזה. ולמה אתה רוצה את המשהו הזה? בשביל הוודאות, בשביל המחויב, בשביל למצוא את המחויב. ולמה אתה רוצה למצוא את המחויב הזה? אבל זה כמו אשליה של גן עדן, כי יכולתי להגיד לך, ואז תמצא את המחויב. כן. ואז תמצא את אלוהים. ואז מה? מה אז? אז כלום. כלום? אז זה תמת בשביל כלום. הכל זהו, סיימת. כן, כן, עוד פעם, אם תמצא את המשהו הזה, סיימת. נכון. אוקיי, ולמה מלכתחיל אתה רוצה אותו? כדי לסיים. אבל למה אתה רוצה אותו? אז אל תרצה אותו ולא תצטרך לסיים. אתה מבין מה אתה אומר? זה גם אופציה. מה? זה גם אופציה. יפה, אז קודם כל בוא נבין מה המשהו עושה ולמה אתה רוצה אותו. אני אומר לך שלהבין מה המשהו הזה, ולמה אתה רוצה אותו, בזה נקרא שסיימת. כן. השאלה היא, אם יש משהו כזה בכלל, אם זה קיים. אתה כל כך הרבה שנים מנסה להשיג משהו, ואתה שואל אם יש משהו שאתה מחפש. כן.
מה כן? אתה כל כך הרבה מתאמץ וסובל ומתלונן שאתה לא משיג משהו שיכול להיות שהוא לא קיים בכלל. אם הוא לא קיים, איך אתה רוצה אותו? בוא, אני אגיד לך. כן, תגיד לי באמת. כל פעם ש... חשבתי זה לאחרונה, שאלתי עצמי אם אי פעם, כלומר, מה זה הדבר הזה, ואם אי פעם פגשתי את זה אי פעם בחיי, שאני יודע שזה קיים בכלל, הדבר הזה שאני רוצה. איזה דבר? ואז שאלתי עצמי, איפה הכי התקרבתי לזה? הכי הכי התקרבתי? ואז הבנתי ש... נגיד, הכי התקרבתי, בוא נקרא לזה האושר. הכי התקרבתי או הכי חשבתי שהתקרבתי? אני אגיע לזה, אני אגיע לזה. הכי חשבתי שהתקרבתי, נגיד, זה... כשהיה לי תקווה לאושר, כלומר, הגיע איזה משהו, אמרתי, יש, אני הולך לקבל את זה, זה הולך להיות, ואז התמלאתי בזה, רק בגלל התקווה שאני הולך לפגוש את זה. את מה, את מה? אבל את הדבר עצמו אף פעם לא פגש, רק את התקווה לזה, רק התקווה עצמה, היא כאילו מילאה אותי באיזה משהו. היא מילאה ורוקנה. ממה היא רוקנה? מלא לחפש. היא רוקנה אותך, רוקנה לך את השמחת חיים, הרי התקווה לאושר היא זו שעצרת את הסבל. אבל למה שחשבתי שאני הולך לקבל את זה? אז כאילו מילא אותי באושר רק... אבל זה גם מילא אותך בסבל. הרי שראית את הבחורה מתקרבת, וחשבת שהיא באה לחייך. כן. זה מילא אותך באושר, אבל זה גם רוקן אותך, כי בשנייה שהיא עברה, שם חווית את הדם. זאת אומרת, את התקווה, היא גם היוש. העונש הכי גדול שיכול להיות לבן אדם זה תקווה. וגם האושר הכי גדול, לא? בן אדם סובל רק יש לו תקווה. מי שמאבד תקווה לא סובל יותר. זאת אומרת, הרגע שחשבת שהיית הכי מאושר, זה הרגע שהכי סבלת, זה הרגע שבו חווית הכי הרבה את הרקנות. אבל לא באותו רגע. ואולי... אם לא חווית את הרקנות, אתה חווית את ההנאה. בסדר, אז רגע לפניו, רגע אחריו. קיצור, הנקודה שלי היא ש... כאילו, אף פעם לא פגשתי את הדבר עצמו. מה אתה רוצה עוד פעם? אתה חושב שיש משהו יותר חשוב מאשר להבין מה אתה רוצה? לא. רוצה... למה לא? כי... תראה, במקום מסוים אני כן חושב שיש משהו שזה הדבר הזה, הנעלם הזה, שאני לא יודע אם הוא קיים בכלל. ואתה עדיין רוצה אותו. אתה עדיין סובל בגלל שאין לך אותו למרות שאתה לא יודע אם הוא קיים. נכון. נו, זה נראה לך הגיוני שבן אדם סובל ויש הוא חפש משהו שהוא לא יודע אם זה קיים בכלל? יכול להיות שזה טריק מסוים, זה כמו ש... נגיד כל החיים, תגיד לי שיש לך משהו ביד, כש... תגיד לי רוצה את מה שיש לי ביד, ונגיד אין שם כלום. ואני רוצה, אני רוצה, אני רוצה, אני לא יודע למה, אני לא יודע מה יש שם בכלל, אני לא יודע מה, אולי... יכול להיות שזה גם רע. נכון. יכול להיות שזה רע, אבל אני כאילו... מה אכפת לי מהדבר הזה? כאילו, מה זה משנה בכלל? מה אכפת לי? זה מה שאני... אז מה אתה רוצה בעצם? ומי מחזיק את זה בכלל? אז מה אתה רוצה? שלא יהיה לי אכפת מהדבר הזה. איזה דבר? מהנעלם הזה. אתה רוצה שלא יהיה אכפת לך מהנעלם הזה? כן. ולמה אתה רוצה שלא יהיה אכפת לך מהנעלם הזה? כדי להפסיק לרדוף אחריו. ולמה אתה רוצה להפסיק לרדוף אחריו? טוב, זה אותו דבר בעצם, נכון? זה אותו דבר, זה עוד רצון. זה עוד רצון. נראה לי שאני פשוט לא יודע, זהו. אוקיי. זהו. אתה לא יודע בזהו, סיימנו? כן, אבל זה לא אומר שאני לא יודע, זה לא אומר שאי אפשר לדעת, עדיין. אז למה אתה בזהו? כרגע. אז לאיפה אתה ממשיך? נראה לי... אני כאילו עדיין מאמין שיש שם משהו. אני עדיין מאמין שיש שם משהו. איפה? איפשהו. ואתה רוצה אותו? כן, אני לא יודע מה הוא, אני לא יודע מה אני רוצה, אבל אני לא הגעתי למסקנה סופית ש...
שזה אומר שזה לא קיים. לא הבנתי, מה אתה רוצה? לא הבנתי מה אתה רוצה, מה אתה רוצה? אני גם לא. אבל אתה, אבל אתה אומר שאתה מחפש משהו. כן, ואני לא יודע מה הוא. אני אומר שאני... אתה מחפש משהו ואתה לא יודע מה הוא. אוקיי, כן, וזאת הבעיה. בדיוק. אתה עכשיו הולך ברחוב, אתה רואה מישהו מחפש משהו. אתה אומר, מה אתה מחפש? אתה לא יודע. ואז אתה רואה אותו הולך, הוא פתאום אומר, אך, לא מצאתי, לא מצאתי. אתה אומר, מה לא מצאת? אתה אומר, אתה לא יודע. אז אתה פתאום רואה אותו מוצא משהו, אומר, אני מצאתי, אני אומר לו, מה מצאת? אתה אומר, אני לא רוצה את זה בכלל, אני מחפש משהו אחר. אתה אומר, אבל מה אתה מחפש? היית אומר, הבן אדם הזה כנראה... משוגע. משוגע? כן. מה, הוא משוגע? הוא מחפש משהו, הוא מחפש. אתה אומר, אז אם אתה לא יודע מה אתה מחפש, למה אתה הולך לשם? אולי הוא שם. אם אתה רואה מישהו שלא יודע מה הוא מחפש, הוא מתחיל לחפש. אומר לו, רגע, אם אתה לא יודע מה אתה מחפש, אז למה אתה הולך לשם? ולזה נמצא שם. הוא אומר לך, לא, אני רוצה אולי שאני פתאום יראה את זה שם, ואז אני יודע שזה זה. נגיד. אתה אומר, כן, אז אולי אתה צריך להישאר פה, ופתאום תראה שזה זה. נכון. אז למה, מה היתרון של ללכת לשם? הרי באותו מידה בדיוק. יכול להיות שאולי אם תעמוד במקום שעתיים, פתאום תגיד, או, זה מה שאני מחפש, לעמוד, לעמוד במקום שעתיים. או שגם אם תלך שם, גם תלך שם, גם תשאר במקום בכל מקרה... וסיכון שווה שתגיע למה שאתה רוצה. ושלא תגיע. נכון, אז למה אתה ממשיך ללכת לשם? או למה אתה ממשיך להתאמץ? אז אני לא. אני באמת איפשהו לא. לא מתאמץ. אני פשוט נשאר עם זה, אבל עדיין לא מוצא. וזה עדיין... אז מה אתה רוצה בעצם? ועדיין יש לי את האנרגיה הרוצה הזאת. עדיין יש את הדבר הזה שרוצה משהו. מה זה הדבר הזה? הוא רוצה איזה משהו. הוא אומר חסר משהו, לא טוב זה, צריך משהו אחר. הוא רוצה, רוצה. שואף, שאיפות, אני יודע מה, לא... שואף, שאיפות? כן. למאיפה הוא רוצה להגיע? זה ולא אחר, משהו. כל הזמן. אם אתה באמת בטוח שהוא תמיד רוצה משהו, בלי קשר למה הוא יש לו. כי אם כן, אתה בעצם אומר שאתה נמצא בבור ללא תחתית. הוא לא תמיד. אתה מה אתם אמרתי? כן. הוא לא תמיד רוצה משהו. אתה יודע מתי הוא נרגע? נרגע נרגע או נח? נח. כמו הפסקת של החמאס. נח, נח. כמו הפסקת של החמאס. כן. כאילו, טוב, תקשיבו, פוסט, תן לנו להתחמש, תחזור עוד פעם. כשהוא רוצה להגיש. אתה מסכים לי? כן. אבל אני רוצה גם משהו יותר. זה הכי מטופש, זה מישהו אומר לך, תקשיב, אני עייף בקרב, נתת לי מכות, בבקשה תן לי לנוח, אני אחזור לריב איתך. לא, זה לא שאני... במקום לתפוס אותו ולחסל אותו, אתה אומר, טוב, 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 עכשיו הוא זה, בסדר, בוא ננוח. מה בוא, מה הסיפור? אתה יודע מראש, הוא עכשיו הולך לקנות נשק כדי לראות בך עוד פעם. נכון. זה יותר מזה, זה מניפולציה שהוא עושה, שהוא רוצה להגיד לי, הנה, אתה הולך בכיוון הנכון, אז הוא עוזב אותך רגע. לפעמים הוא גם כאילו משחרר אותך כדי שתראה שיש לך תקווה. זה מה שאני אומר. זה מה שאני אומר. הנה, אתה רואה פה כאילו נכון, אני נרגיע אותך, אני מסיק להתחיל בך. זה כמו התנאיה... כי אם לא, אתה תגיד לו, טוב, לא רוצה לשחק איתך. נכון. אז הוא בכלל, טוב, אל תדאג, קיבלת.